my baby boy's in the army. Oh, disbelief. My baby boy's in the army. Oh, midsummer grief. Tossing and turning in his bed, guessing his own end. תינוקי, חמודי, אני מודה לך מקרב ליבי הדבוי על השי שהגשת לי. כמו תמיד, ידעת כה היטב לקלוע ולכוון. אל נכון הנך יודע שמתכוון אני לחלום ליל אמש. כדאי וכדאי היה לי לחכות 3 חודשים תמימים לביקורך הזה. כה נהדר היית, כה לבבי ומציאותי. אם כי גם בחלום ידעתי כי ביקור זה הוא רק ביקור ארעי ומתת חסד. גם לך אלי עודה ואשתחווה לפניך. הן זאת ביקשתי ממך, החזירה לי את יקירי ולו לרגעים. אתה, הבוחן ובודק גנזי נסתרות, ידעת כי מזימה היא איתי. כוונתי להיאחז בו בכל כוחי, להטפה ומחדש באהבה וברוך, ששום כוח לא יעמוד כנגדם. משנה תודה לך על כי הדבר קרה כה במפתיע, כשהייתי כבר מיואש לחלוטין מאפשרות כזו. רק זאת אמורנה לי, תינוקי. כל שעות היותך איתי בחלום, לא משה חיוך מעל פניך. אותו החיוך שכולנו זוכרים אותו היטב היטב. למה איפה דווקא ברגעים האחרונים, כשנרמז לשנינו שרגעי פרדתנו הולכים וקרבים, לא החזקת מעמד, ולאט הלך ונמוג החיוך המקסים, ואת מקומו ירשה הרשת רצינית ומאיימת. האמנם קשתה גם עליך הפרידה? My baby boy's already dead. We are a natural disaster. Shake, mama, shake your head. We are a natural disaster. Lost all hope to ever understand. נולדתי 4 שנים וחודש אחרי שהדוד שלי חנן נפל בקרב על תאופיק. בבית גדלנו עם תמונה של בחור צעיר ומושקף וחמור סבר, תמונה שליוותה אותנו לכל אורך הדרך מבלי שידענו עליו הרבה. רק מאוחר יותר נחשפנו לספר המצמרר שכתב עליו סבא יהודה. כצלם ועורך וידאו הרגשתי חובה כלפי אבא והמשפחה להביא את הסיפור של חנן, גם אם אני לא ממש ססתי לגעת בפצעים הכואבים של המשפחה שלי. שדות הזיכרון המצומצמים לא היו זרים לי. ידעתי כמה קשה להעלות סיפורים וחוויות משותפות ורגעים מהעבר, גם במרחק של הרבה פחות שנים. אז על אחת כמה וכמה, כש-55 שנים מפרידות בינינו לבין היום ההוא שבו נפל חנן, והוא רק בן 19 וחצי. חנן היה חוגג 75 שנה באוגוסט הקרוב, והיה נכנס לסתיו של חייו כפי שנהוג לומר. אילולי היה נהרג בחורף ההוא של שנת 1960. הסרט הזה צולם במשך שנים, כשאני אוסף תמונות וסיפורים, ומנסה כל הזמן להרחיק את היום שבו אצטרך לשבת ולהתחיל להתמודד איתו אל מול שולחן העריכה. את הסרט אני בוחר להקדיש לאבא ולדודה ריקי, וכמובן לחנן, הדוד שלי, שמעולם לא הכרתי. בערב כבר קריר, יפה בליל שבת, חיכתה בשער. סתם ברחובות, מחר היא בת 20, אך למה לא מלאו 20 שנה? לפני כמה שנים, אחת מצעדותיי במשעולי עמק הירדן, עברתי על יד בית הקברות של דגניה בית. פתאום אני שומעת באוזני מישהו שאומר לי, תמסרי דש לאוזי. תמסרי דש לאוזי. מי אתה? אני שואלת. והדמות שלו לא כל כך ברורה, אז אני לא כל כך מזהה.
יש להם דמויות לחברה האלה. הוא אומר לי, שרי לו דש מחנן. הלב שלי מתחיל לדפוק. מה קרה לך? אני שואלת אותו בהתרגשות. הוא אומר לי, נהרגתי. הוא אומר לי, לא, מה היה? אני לא הבן של עוזי, אני אח שלו. אני אומרת לו, לא ידעתי שעוזי היה אח. הוא אומר, כן, היה אח. זה אני, נהרגתי, אחת ממלחמות ישראל, ותמסרי לו דש ושהכל בסדר, כי אני יודע שהוא חושב עליי. בן יפה נולד על כתף הכרמל, ומברכים הגיעו מכל עבר. גשם טוב ירד, כי נעתה האל, והחיטה נבטה בשדות השבר. שמש חם זרח ורוח קר נשב, הילד כבר לומד לקרוא בספר. עץ שקט פרח, סיוון תמוז ואב, והתינוק הרך היה לגבר. והוא היה, הוא היה מאוד נחמד, נראה טוב, גבוה, חביב, עם מזג נוח, מאוד אהוב על ידי אמא. זה חד משמעי, הילד המועדף, אבל התמודדנו. לא היו לנו המון ביחד, הוא היה יוצא לעיסוקיו. כלומר, המון המון שעות ביחד, הלימודים זה לחוד, הבילויים שלו, התחביבים שלו. אבל סך הכל באמת ילד מאוד חמוד. היה ילד שכולו היה חן ושמחת חיים, ולכן זה היה לי מאוד מאוד קשה. אני חושב שאימא באמת, אימא אהבה אותו מאוד. כן, אני חושב ש... אני לא יודע אם אני הייתי בדיוק פורע חוק, אבל אני חושב שבאמת אימא מאוד אהבה אותו. הוא היה הילד שלה. אני חושבת ככה, שעוזי ואני יש לנו אופי אחד, ולחנן היה אופי אחר, שיותר, אני חושבת שהוא היה יותר דומה באופי לאמא, ואנחנו יותר דומים באופי לאבא, אז אמא התחברה למי שדומה לה. היא מאוד אהבה את התגובות שלו, את המזג הנוח שלו, ואנחנו ידענו שהוא הילד המועדף עוד לפני האסון, אבל הסתדרנו. לא הייתה קנאה. עוזי וחנן היו מאוד בידידות. לא הייתה ביניהם קנאה של בין אחים. לפעמים היו מתלוצצים אחד על השני וככה מכניסים מתחת לחגורה, אבל הכל מתוך חיבה וידידות. תשמע, כמו אחים היינו רבים, אבל אני חושב שפחות מה שאתם הייתם רבים אחד עם השני, עד כמה שאני זוכר. לא. הסתדרנו די טוב. אנחנו היינו משפחה רוקדת. למעשה שלושתנו, גם חנן, גם רבקלה וגם אני, אנחנו כולנו רקדנו. לא, אני לא רקדתי, אני... אבל הוא רקד הרבה מאוד. והוא אהב את זה? לא, לא שולי, כי הוא היה נהדר, הוא היה נהדר בריקודים ומאוד מצליח, ואהבו אותו, מאוד אהב את הריקודים, פרח בהם. איזה ריקודים עבדו חוץ מרוח ים וחוף גלים? אני לא זוכרת את הריקודות שלהם, אבל אני חושב שהם גם נפטרים, לא היה נפטר עם הריקודות שלהם. רוח ים וחוף גלים, אל חופה יפת גלים, היה איזה קטע שהם היו אמורים לצאת לחול? מה שאני לא זוכר, אם הוא גם יצא איתה לחוץ לארץ. פעמים חנן, אני לא זוכר. יכול שפשוט הוא לא הספיק. אבל נתנו את זה ללהקה אחרת. ולא ללהקה שלהם, והייתה אכזבה גדולה.
בלט משכמו ומעלה בריקודים, בעיקר היה מוליך את הדבקה. הוא היה רואה את דבקה של בנים, תמיד היה קטע של לכל בנים, דבקה, תמיד פחדתי, תמיד הזכיר לו את השכנה הקטע. איש אשכולות, זה מדהים איך אנשים כל כך צעירים חיים חיים כל כך מלאים. כשאני פוגשת היום עם רום גילי את האנשים האחרים, אני מסתכלת עליהם ואני רואה שהם לא חיו בכלל. אז אני שמחה ומאושרת שחנן חי את החיים המלאים האלה. את חנן הכרתי בגיל 15 וחצי בערך, כשנסעתי עם אחי לטיול באילת. להזכיר זה שאבא שלי ואבא של חנן היו חברי אגד, והיו לנו נסיעות ממש מיוחדות ויפות. אני נסעתי עם אחי וחנן נכנס לאוטו, ראה אותי יושבת ליד אחי. Just a taste for the truth, perfect taste. שואל את אחי מי אני, אם אני חברה שלו, אם אני אחותו. אז אחי ענה שאני אחותו, אז חנן אמר מהרגע הזה אתה יושב אחורני ואני לידה. וזאת הייתה התחלה של תקופה של אהבה, עם כל הגיל הצעיר שלי אבל הבגרות של חנן. A smile from a frown circles round. Should he stay or should he go? Let him shout a rage so strong, a rage that knows no right or wrong, and take a little piece of you. There is no middle ground. Oh, that's how it seems. For us to walk or to take. Instead we tumble down either side left or... אנחנו היינו שנתיים ביחד. שנתיים ארוכות מצד אחד וקצרות מאוד מצד אחר. אבל מלאות, באמת באמת מלאות אהבה. אני חוויתי אהבה כזאת פעם ראשונה, לא חוויתי אותה עד לפני 6 שנים פעם שנייה. חנן ידע אישה? זה, אם אני מוכרחה להודות שזה הקטע הקשה שלי, שהוא שמר עליי עד יום חתונתי, שכאמור לא הגיע. ידע נשים אחרות. ידע? כן, ועוד איך. ידע מאוד אפילו. אבל עליי הוא שמר, כי מאוד אהב אותי. בצילום אוויר רואים את האיקסים ממש. הם נקראים האיקסים כי בצילום אוויר החפירות שם נראו כמו איקסים. בדיוק. ולכן קראו לשתי הגבעות האלה גבעות האיקסים. Thank you.
אחד, קראו לחנן מהצבא. הוא היה אצלי, רבקה לבעל להגיד לו, כי אז לא היו טלפונים כמו שהיום. ואני מקבל טלפון, אז, שזה הדבר נדיר מאוד, כן? אומרים לי, בוא מהר, יש, כן, ריכוז של כל הממקפים. ונסענו לנווה שאנן לקחת את הדברים. ועלינו לאוטובוס ונסענו להדר כדי שחנן יוכל לעלות לאוטובוס לצבא. כל הדרך החזקנו ידיים, שבכלל הוא היה מלא אהבה ומלא התייחסות, ככה שזאת לא היה, זה לא היה דבר יוצא דופן. ואני שאלתי אותו מה הם הולכים לעשות. זאת שלנו, כן, כמה שהיינו סמלי מחלקה, גם חנן וגם אני, לא הבנו הרבה בדיוק בדברים האלה. כי בסך הכל היינו שנה ומשהו בצבא, אבל אף פעם לא השתתפנו בפעילות כזאת, לעבור את הגבול וכו'. בסדר, אנחנו יודעים, אוקיי, ניכנס ונעשה את העבודה. אז חנן, מתוך האצבעות, הרים את האצבע האחת ואמר, אם אנחנו נעבור את הלילה הזה, אנחנו כל החיים נהיה ביחד. אני חושבת ששנינו ידענו שזאת בעיה לעבור את הלילה הזה. אבל אם נלך 50 שנה אחורנית, 50 שנה, 50 וחצי שנה אחורנית, אל היום שבו נערך הקרב המר, אז המצב היה כזה. השטח למטה כולו היה, נקרא, היה שטח מפורז, שתמיד היה ויכוח בינינו לבין הסורים. כל פעם שירדו לאבד את השטח, הם היו יורים. עמדתי עם טרקטור בשדה, ונפתחה אש עליי, זאת אומרת על הטרקטור. בשלב מסוים אנחנו קצנו, מדינת ישראל קצה בנושא הזה, והחליטה לפעול. זה למעשה הרקע למבצע של תאופיק. אנחנו היינו צריכים לחסל כל מי שהיה שם. ואז, כשהתחילו לבנות את הכוח, הוא ביקש שאני אהיה במרכז התיק. אבל אתם לא הייתם מיועדים לעשות, להיות בחסימה ל... חסימה, כן. הנה, אתה רואה למשל את הדרכים שעולות למעלה, מתפתלות? כן. מתפתלות למעלה. אמיר דרורי הלך גבוה יותר, ואני הייתי מתחתיו. ניגשתי אליו, ואמרתי לו, אוקיי, למי אני נותן את הבזוקה? אז הוא הלך, חנן עמד לידי, ואמר, עמד להיות בין הראשונים, הוא אומר לו, חנן, כן, אתה לוקח את הבזוקה. חנן אמר, בשום אופן, אני לא רוצה את הבזוקה, אני אף פעם לא יריתי בבזוקה, אני לא יודע, אל תיתן לי את זה. לא, לא יכולתי לעצור. חנן אי אפשר היה לעצור. אם חנן רצה ללכת, אז הוא הלך. אז הוא הסתכל מסביב, והוא אומר, מי יודע להשתמש? מי ירה בבזוקה? רק אתה, רון. אמרתי לו, כן, בסדר. בלב, כן, אני אמרתי, אולי זה שאני אלך מאחורה עם הבזוקה, אולי זו החלטה של הקדוש ברוך הוא, כי בדיוק שנתיים קודם התייתמתי מאבי, שהשאיר את אמי עם ילדה בת 7 חודשים. אני הייתי בן 19 ונולדה ילדה. הם היו בשנות ה-40 שלהם, כן? השאיר אותי עם אחות בת 9 חודשים, שעכשיו היא בת 1.5 שנה. אם זה צריך היה לקרות, אז היה קורה, זה לא יעזור שום דבר. עובדה שחנן היה אמור, כמו שאני יודעת, להיות אחרון בשורה ולהחזיק את הכלי הכבד יותר, כלי הנשק הכבד יותר, והוא אמר, לא, אני לא הולך אחרון, אני הולך ראשון. והראשון חטף את הכדור. לחזתי את היד של חנן, של כל החבר'ה, והלכתי מאחור. דבר משהו, תחושות או משהו, שרק את המשפט הזה שאמרתי. לא, שנינו ידענו, שנינו הרגשנו, וזה היה... זאת הפרידה? כן.
שנינו ידענו ושנינו הרגשנו שזה לא יהיה, שלא נהיה ביחד. ידעתי שהוא לא יחזור. הייתה מתיחות בגבול, ואנשי דגני בית, כמו כל אנשי עמק הירדן, נקראו לשהות במקלטים, וחברים הוצבו בעמדות במקומות שונים בקיבוץ. Inhabitants of an Israeli border village return to their jobs as the newest Middle East crisis seems to be easing slightly. The area, claimed by Israel but called a no man's land by Syria, is under United Nations supervision. ביום של הקרב, בקרב תאופיק, אז אני הייתי עם הייתי בגדוד 13, ויחד עם כל המפקדה, הבנות והפקידים, היינו במחנה הנחל של דגניה א'. אני הייתי עם צבי סלע, זכרו לברכה, בתעלת חפירה שנמצאה ליד השער הישן. הלכתי מאחור, נשארתי מאחור, כי לא היה צריך בזוקאי. Okay, אז חוליית החוד נעה קדימה, היא הלכה בחזיתי. היא הלכה בחזיתי, התקדמנו על הרכס. אני זוכר שבשלב מסוים אמרתי לציבי שאני מקווה שאחי חנן לא נמצא בתוך התופת הזאת. כי אני ידעתי שגולני, שהיחידה שלו, אמורה להשתתף בקרב. וחטפנו מכת אש רצינית מאוד. הייתה פתיחה באש, הצעקות, מימין, שמאל. וכמובן, כל אחד עשה, זה היה לילה. אני צריך להודות שמהיריות הייתי די מבולבל, עוד עם הבזוקה הזאת, אבל לא היה צריך להשתמש בה. לא יריתי שום דבר. אני לקחתי, הרמתי מיד. הרמתי ארבעה או חמישה לוחמים, אני לא זוכר בדיוק כמה, ועשינו איגוף ועלינו מהעורף. לקראת אחת או אחת או שתיים אחר חצות שכחו היריות וקיבלנו הוראה שאפשר ללכת לחזור הביתה. זוכר, חזרתי הביתה, אבל משום מה החלטתי לא להתפשט, ובמקום לשכב במיטה נשארתי, פרסתי משהו לרצפה ושכבתי ונרדמתי. תמיד היו לי ידיעות ותחושות עמוקות מאוד של מה יקרה ומה היה, ולא יכולתי להגיד את זה החוצה, כי אז זה לא היה מקובל. תגיד לי, אורי, מתי ידעת שיש לך נפגעים, שיש לך נפגעים? אחרי ההסתערות על האיקסים, ידעתי שיש, לא ידעתי כמה במספר, אבל ידעתי שיש שניים בטוח שהלכו איתי בחוד, שהם נפגעו. אבל לא ידעת עדיין הרוגים או פצועים. לא. הייתה מכת אש ראשונה? מכת אש ראשונה, כן. בבוקר העירה אותי אלי שבע, ובלי כחל וסרק ובלי שום עידונים וריכוחים, אמרה לי, עוזי קום, אח שלך מת. אלה היו המילים. והתעוררתי, לקח לי זמן להבין מה קורה, אמרתי, רגע, מה את אומרת? היא אומרת, בקרבות שהיו בלילה, חנן נהרג. זה כנראה נודע דרך אופירה, אבל אופירה תספר את הקטע שלה. ובבוקר שקמנו, אמרו שיש שלושה הרוגים. אז שאלתי מי ההרוגים, וכולם אמרו, זה לא מהגדוד שלנו, ועד שפעם אחת, אחד אמר שזה מג'וארה. אמרתי, מי בג'וארה? והלב כבר דפק לי. ואז הוא אמר, חנן בן שלום. לא צריך לספר מה זה לאבד, כן? אח, לוחם, ועוד עם ההרגשה שהוא הלך ראשון במקום שאני הייתי צריך להיות. שאח שלך הלך
החליף אותך ונהרג במקומך, וכמה אתה סוחב את זה כל השנים על הכתף. ופתאום הכל נפל ממני, נפל על ידיים, פעם ראשונה בחיים שלי שנפגשתי עם מוות שהוא כל כך כל כך קרוב אליי. וזה הייתה, זה דבר שקשה מאוד להשתחרר ממנו. אני הייתי באבל עמוק. אבל הקטע הקשה ביותר, שהנה, שאני מספר את זה, ואני מצומרר לגמרי, זה כשלקחתי את כובע הפלדה, כן? שבו הוא נפגע, והתמונה הזאת עד היום, מכל התמונות, מכל המלחמות, אני רואה מולי את הכובע הפלדה הזה, עם החנכי. לקחתי רכב, אז רכב זה לא היה כמו היום, לא היה פשוט, אבל עבדתי בפלחה, היה לנו רכב של העבודה, לקחתי את הטנדר ונסעתי לנווה שאנן. בבוקר כשנסעתי לבית ספר, הייתי נוסעת באוטובוס, שמעתי בחדשות שהייתה פעולה ושהיו נפגעים. ניסיתי, ילדה בת 15, ניסיתי לחשוב אם זה מחובר אלינו כן או לא. אני חושבת שהמחשבה עברה לי בראש, והגעתי לבית ספר ללימודים, ותוך זמן קצר נכנסה המזכירה ואמרה שאני צריכה לחזור הביתה. אני חושבת שעבר לי בראש, אבל התחקתי, וזהו, עליתי באוטובוס הביתה. בחוץ פגשתי שכינה, אז שאלתי אותה מה קרה, היא לא רצתה לענות. סטופ. לא ידעתי, אמא ואבא יודעים כבר על העניין הזה, חשבתי לתומי שאולי הם לא יודעים, ואני הראשון שאבשר את הבשורה, לכן במקום להגיע הביתה, ניגשתי קודם כל לתחנת סידור העבודה של קו נווה שאנן, שהייתה לא רחוקה מביתנו, הייתה בשכונת זיף במרכז שם. נכנסתי פנימה ושאלתי את אחד הנהגים עם אבא בעבודה, והוא בפנים נפולות אמר לי, לא, אבא בבית, קרה אצלכם אסון. ומזה הבנתי שכבר יודעים. אבל אני גרתי בחיפה במקום גבוה, שמהחלון של המטבח ראו את המפרץ של חיפה. ואני ראיתי שם חיילים שהם מתאמנים להגיע מהחוף. ראיתי סירות קטנות והתפללתי שחנה נמצא ביניהם, אבל ידעתי שהוא לא יחזור. שאלתי אותה מה קרה והיא לא רצתה להגיד לי, כי לא היא אמורה להגיד לי. אז נכנסתי, הבית היה עם אנשים והבנתי. אמא גם אמרה לי. אמא גם אמרה, וכן, והם ישבו על הרצפה, אבא באמת ישב על הרצפה, סבא. גם כשאימא שלי עלתה לקבל את הטלפון, לקומה הרביעית, כי לנו לא היה טלפון בבית, והיא התמהמהה לרדת, כשהיא נכנסה הביתה אמרתי לה, אימא, אני יודעת. הגעתי הביתה וראיתי כבר שזה בית אבלים. אבא ישב על הרצפה ונרר בבכי, אמא הייתה ישבה על הספה, היו כבר אנשים בבית, וכך למעשה הייתה פגישתי הראשונה עם הוריי ועם רבקלה, שהייתה בבית גם כן, אחרי האסון. כי היה ברור שהוא יקבר בדגניה ב' והם ישבו שבעה גם בדגניה ב'. הגיע, היו כמה חברים בדגניה ב', והציעו שחנן יקבר בדגניה בית. הוא נולד בדגניה בית, ודוד יהודה לעולם לא השלים עם זה שהוא לא בדגניה בית. וזה היה ברור שאת הבן שלו הוא קובר בדגניה בית. אני ראיתי בדגניה בית את ביתי,
וגם חשבתי לנכון שחנן שנפל בקרב כל כך קרוב לדגן יבט, או אפשר לומר אפילו בהגנה על דגן יבט, ייקבר, אכן ייקבר בדגן יבט. אני התיישבתי ליד הנהג והתחלנו לנסוע. בשלב מסוים ראיתי שהנהג לא כל כך שולט וביקשתי רשות להחליף אותו. התיישבתי ליד ההגה ואני הובלתי את השיירה שנסעה מנווה שאנן לדגן יבט. Slip, who by barbiturin, who in his rounds of love, who by something blunt, who by avalanche, who by powder, who for his grief, who for his hunger, and who shall I say? אחרי נפילתו של חנן, החיים לכאורה חזרו לשגרתם, אבל שום דבר בעצם לא חזר להיות אותו הדבר. היו פגישות חטופות ומרגשות, לעתים אפילו על גבול הפנטזיה, סיפורים ושברי זיכרונות. כל אלו פגשו אותנו לאורך השנים ארוכות בלעדיו, ואת כולם חיבקנו באהבה, כי אחרי הכל, מעט כל כך נותר לנו מחנן. תראה, סבא חייו הסתיימו. אם אני לוקח את אבא, אני לוקח את אמא, אז שתי צורות קוטביות של התנהגות. ואמא כאב לה לא פחות, אבל אמא היה לה עניין להשתדל לחזור לחיים רגילים. אמא לקחה את כאבה פנימה. הכאב לא נעלם, אבל היא השתדלה. בשלושים, לפני שנסענו לעלות לקברו בשלושים, אמא הלכה למספרה, סדרה את שערה. הייתה הולכת למספרה, מטפלת ביופייה. אמרה שהיא לעצמה, שהיא תופיע כמו שצריך בצורה נאותה. היא כלפי חוץ שדרה ואמרה, העסקים כרגיל, זה שאני אם שכולה, אני לא צריכה להפגין את זה, אני לא צריכה להחצין את זה, אני את כאבי נושאת איתי מנימה, וכך היה, כך היה. אמא יצא להיפגש עם חברות שלה, היא הייתה מוכנה לצאת לשמחות. אבא, ההפך הגמור. קודם כל, הוא שקע באבל בצורה בלתי רגילה. הדבר הראשון היה שהוא רצה שכל ילד שיוולד במדינת ישראל, או לפחות במשפחה, יקראו לו חנן. הוא רצה גם שכל העולם יהיה באותו אבל. שכולם יהיו אבלים, שכל דבר יקרה על שמו של חנן. אני זוכר שהיו כמה ילדים שנולדו לבני משפחה או לקרובים זמן קצר אחרי האסון, ולא קראו לילדים חנן, ואבא קיבל את זה קשה. מה יש? לא יכולו לקרוא לילד חנן. אבל עם השנים אחרי זה היה לו חרטה גדולה על זה. הוא נפגש עם אבא שלי, והוא אמר לאבא שלי שהוא מצטער שקראו לחנן חנן, כי היה לו נדמה שזה יכול להביא עין רעה. זה יכול להביא. איזה גילו אמר הוא? שלחתי לצבא? כאילו, למרות שהוא לא האמין בדברים כאלה כמו עין רעה וזה, אבל זה... וגם זה סיפור קצת יפה וקצת כואב, כמו הכל. יום אחד לוקח אותי יהודה ובשכונה שם את היד שלו על הכתף שלי ואומר לי, תשמעי חביבתי, אני מבקש ממך לא לבוא אלינו יותר, אני רוצה שתצאי לחיים שלי. ואני קיבלתי את זה קשה, כי חשבתי שאולי הוא לא רוצה שאני אבוא יותר. ובדיעבד זה היה קטע שהבנתי שהוא בשבילי. דבר השני, הוא מנע מעצמו כל הנאה
וכל אפשרות של שמחה. אומרת, הוא באיזשהו מקום אמר, הוריד מסך ואמר, זהו, חיי נגמרו. תראה, אבא היה לו משפט שהוא כתב אותו, כל יום שעובר מקרב את היום שאני אפגש איתך. אני יש דבר אחד שאני מאוד זוכר מסבא, זה כל חג, איפה היה יושב ליד השולחן ובוכר. אתה זוכר את זה? ייחוד ביום העצמאות, קבוע, היו לו דמעות בעיניים בפסח, דמעות. ייחוד אחרי שסבתא מגצה. והוא כאילו אמר לעצמו, זהו, חיי נגמרו. מכאן ואילך, אני איכשהו אשרוד עד סוף ימיי, לא שמחה, לא מסיבה, לא הילולה, שום דבר. זהו, אני לא יודעת אם הם התעמתו על הנושא הזה, אבל היה ברור שכל אחד במצבו ובהחלטתו. זמן לא רב אחרי האסון, המשפחה בארצות הברית הזמינה את אמא ואבא לביקור. אז אני נשארתי לבד, והם נסו, נכון. קצת בניו יורק, ואחר כך הרבה, בקוסטה ריקה, הרבה מאוד. אנשים יצאו מגדרם כדי להנעים להם את זמנם ולאיזה... כל פעם שהציעו ללכת לצד לאיזה הופע, אבא סרב בתוקף, אמר, אני לא הולך. כשעברו 4 חודשים כתבתי לאבא ואמא שנמאס לי, ושאני מרגישה כמו כלב עזוב בתחנת הרכבת. יבאבו אל סוני, אלא בסברי, con las palabras que pienso y declaro madre amigo hermano 4 חודשים בבקשה ילדה בכיתה י' אז הם חזרו הוא נורא היה חשוב לו לשמר את האבל לשמר את הדיכאון בהחלט ככה כזה, בכל הזדמנות שוקע בעצבות, מרבה לדבר על הנושא. היה בית עצוב. היה בית עצוב. ניסתה להכניס קצת חיים וקצת יותר שמחה וזה, אבל עם סבא יהודה היה מאוד קשה. אבל כן, זה היה חלק מהמחיר חד משמעי. גם הפטירה של אמא, שמאוד יכול להיות שקשורה לעניין, וגם המצב רוח של אבא. אור לי יום שני עכשיו. השעה חצות ו-25 דקות בדיוק הרגע אמר. רואה אני אותך בבירור, ידך הימנית אוחזת ברימון, כשמדביק אותך הכדור הארור ברקתך הימנית. שומע אני היטב את הנחתך המאופקת, שלא לילל חלילה בקול, פן יעלזו האויבים. הנך מתאבט, קלסתר פניך הצח והחלק. הנה מחליק הנך ושומט. אללי לי. אבא. del cerebro humano cuando miro el bueno tan lejos del malo cuando miro el fondo de tu יש רגע קצר בין הדר לניסה שהטבע צוהם בכל פה ושופע חיים שיקור ומבוסר איך שיופי יכול לרפא לא פעם חושב לעצמי איך החיים שלי היו נראים לו חנן לא היה נופל כלומר איך הכל היה קודם כל אני תוהה לגביו מה הוא היה עושה, לאן הוא היה מגיע, איך הוא היה מתגלגל. אבל אני מזכירה לך שכשהם עוברים הלאה, על מי שצריך לחשוב זה על הנשארים, לא על אלה שהלכו, כי להם כבר טוב ונחמד ושמח. אחר כך, כמי שכל נושא המשפחה והיחסים בין אנשים בדרגות קרבה חשובה לי מאוד, אני אומר, המשפחה שלנו. נחרט ענף שלא הספיק לשאת פירות. ואז אני אומר, שוב אני חושב, לא למעשה, לא היינו שניים, רבקה לבני, לא חנן היה, היה מקים משפחה. אז הכל היה נראה אחרת.
הילדים שלי אומרים, וואי, יכול היה להיות לנו עוד דוד ועוד מני דודים, הם מרבים לומר את זה. מה התחושות שלי? תשמע, כל פטירה כזו היא החמצה עצומה. בן אדם, בן אדם נחמד, בן אדם מוכשר, אח שלנו, יש רק, היינו רק שלושה. רק ניתן לי ותכף נלקח, רק ניתן לי ותכף נלקח. ואת ואני היודעים, ונורא הדבר שרק הוא לא, עד כמה קצרים החיים, החיים הקצרים שניתנו לו. אני חוזר מתגן א', עוצרת אותי מירית. ניהלנו שיחה, כצמד רעים. תשמע, אומרת לי, לך יש קשר למישהו, חנה או חנן או משהו, אמרתי כן. על חנן שלנו. הבן שלנו. ואז הוא אמר לה, לא, אני הייתי לפניו. מה הקשר? היא אומרת, אני אומר לה, זה אחי שנפל בקרב. היא אומרת, תשמע, אני מתקשרת עם עולם המיתים. עוזי מאוד התרגש. במקום לנפנף אותי כמו שחשבתי, המורה לטבע אחרי הכל. והוא הופיע אצלי בחלום ואמר שאני אגיד לך שהוא מאוד מעריך שאתה זוכר אותו ומכבד את זכרו. זהו, זה הסיפור. הוא דווקא היה מאוד רספטיבי לעסק. עמדנו ודיברנו על חנן אחי ואהוב כמה דקות. זה מדהים, הסיפור הזה. ובאמת, אני מבינה שמסר כזה משם, מעבר, מרגש את ה... אנשים שמקבלים אותו. אם אני מבין נכון, בעצם אתם תכננתם חיים שותפים. זאת אומרת, הייתם בטוחים שאתם הולכים להתחתן. נכון. גם הוא ידע שהוא כנראה לא יחזור. ההבטחה הייתה הבטחה שהוא נתן אותה בלב שלם. שאם הוא יחזור, הוא יתחתן איתה. כבר בתור ילדה היו לי תחושות והרגשות של כל מיני דברים אחרים, מה שנקרא היום, זה כבר הרבה יותר בטוח. אז אפשר לדבר על זה, אבל אז לא יכולתי לבוא הביתה או להגיד שהרגשתי שזה הסוף. היה איזשהו מתח שמה בקטע של ששניהם ידעו שזה כנראה לא יקרה. האמת היא שאני ממעטת לדבר על הנושא הזה. זה גם מכאיב וגם לא כל כך... אני לא יודעת איך אנשים מקבלים את זה. אני חושבת שזה חובה להכניס את זה. כן, אטרקציה... אטרקציה אתה מעוררת מחשבה, מה דעתנו? מה דעתנו? הוא לא ידע שהיא יודעת. הוא חשב שהוא משאיר אותה עם הבטחה... זה קצת הפתיע אותו שאמרת שהיא ידעה שהוא לא יחזור. Parched by the sun Gone from the valleys where rivers used to run Gone with the cold wind that swept into my heart Gone with the lovers who let their dreams depart Where are the green fields that we used to roam? לפני כ-5 שנים אני הולך להלוויה בדגניה א', ואני רוצה לנסוע לכנרת, לדגניה ב', לשים אבן על הקבר שלו. ואני, יש לי מקום קבוע שאני עומד ככה בצד, נעמד על ידי בחור ואומר, תגיד לי, אתה אולי אתה יודע איפה הקבר של חנן בן שלום? אז הוא אומר לי, למה אתה שואל? אמרתי לו, אני אחיו לנשק, קברתי אותו פה לפני 43 שנה. הוא מסתכל עליי, אומר, אני אחיו, הבחור. עד עכשיו זה עושה לי צמרמורת, אימים, המקריות הזאת. שאל אותי, מאיפה אתה יודע? אני אומר לו, אני אחיו. ואז התרגש מאוד, נפל על צווארי. התחבקנו, ואז הוא אמר לי, זה לא פה, זה בדגניה ב', בוא אני אקח אותך.
הוא לקח אותי. אז אני אומר לו, חנן בן שלום, לא, אני יודע, הוא לא קבור כאן. הוא אומר לי, אתה בטוח? אני אומר, בטוח 100%. אז איפה הוא קבור? אני אומר לו, קבור בדגניה ב'. כן, שמתי אבן, סיפרתי לו קצת על העבר המשותף שלנו, ואז הוא ביקש ממני להתלוות אליו הביתה, כן? הייתה החברה של חנן גם, וישבנו שם איזה שעתיים, העלינו זיכרונות מהימים ההם, ונוצרה איזושהי קרבה מקרית לגמרי. הוא נתן לי אז את הספר שהפך לאחד הספרים מאחי הרבים שנפלו במלחמות. ואחרי עשור הרמת אליי טלפון ואמרת, אתה רוצה לסגור מעגל. אני אומר, זה סגירת מעגל ולחיצה על מה שאני קורא שקית הדמעות שלא מפסיקה. הנה, יש לי דמעות. לחשוב על מה שקרה אז. יום אחד קבל טלפון, הוא אומר לי, תגיד לי, אתה עוזי בן שלום? אמרתי, כן. אתה קשור איכשהו לחנן בן שלום שנפל בקרב תופיק? אמרתי, כן, הוא היה אחי. אז הוא אומר לי, תשמע, אני מוכרח לבוא לבקר אותך. לאחר תאום הגיע הבחור עם חברתו לחיים ועם חבר שלו. מסתבר שהבחור היה ממם בקרב של תאופיק, הוא היה ממם של חנן, והוא קיבל בקרב הזה ציון לשבח. והוא אומר, אני חושב שלחנן יש חלק בציון לשבח שאני קיבלתי, וזה מגיע לו. ואני רוצה לכבד אותו ולדאוג שגם הוא יקבל. נסענו יחד לתל קציר, השקפנו על שדה הקרב, והוא סיפר על הקרב, והוא התקשה לדבר כי הוא היה אחרי אירוע מוחי, ואחרי זה נסענו לבית קברות, הוא התרגש, ממש בכה. בסיום אני נתתי לו כשי את הספר על חנן עם הקדשה. בינתיים חלף זמן, ולפני כשנה קראתי בעיתון שהוא נפטר. ובנותיו אשר חרפו נפשם במאבק על המדינה בדרך. מזיכרונם הוא לעולם לא יימחר. חנן בן שלום נפל בקרב ליד תל קציר. הידידות, האהבה, הנאורים שבאו בתאר ספר. הנאורים שבאו פתע אל סופר, כמוהו גם על חוף ליבר, רטט אז מה שהוא חיוור, והם רשמו בתוך החול. כשהיה... עד היום אני מודה ליקום ששלח לי בזמנו, בתחילת דרכי, איש כזה מקסים, מיוחד, יפה מבפנים, יפה מבחוץ, שלימד אותי ונשא אותי על כפיים ככל שהייתי צעירה. אבל לא הפסקתי לחשוב על חנן, כי אני חושבת שהוא הכניס בי את הזרעים לשנים הבאות, ואני היום מוצאת את עצמי אומרת לו תודה על כל מה שקיבלתי ממנו, ואני שמחה מאוד שהייתי חלק מהחיים שלו ושהוא היה חלק מהחיים שלי.
שנהמו קינה של ים ובית עלמין על הגבעות ושניים שחלפו דומם בין החצה ו... מירית הסבירה לי שבעולם התקשור אנשים שהולכים לעולמם צעירים הולכים מתוך בחירה והחלטה שלהם. זו תובנה מנחמת, אך גם מעוררת שאלות. התלבטתי ביני לביני האם סרט זה באמת יעזור להנציח את חנן, או שבמבחן הזמן הוא יהפך לעוד מסמך ארכיוני, אחד מיני אין ספור שיעלה אבק במרתפים. אני בוחר למצוא מעט נחמה במיסטיקה, שמאמינה שבמימד שבו נמצאים כעת חנן, סבתא נומי וסבא יהודה, סרט שכזה הוא רק פרומו קצרצר, ואולי אפילו מרגש לנצחיות ולאינסוף שאחרי. אופת האינסופה.